בעד. ועסקים פתוחים בשבת? בעד. מה אתה חושב צריך לעשות כדי לפתור את המשבר במערכת הרפואה הציבורית? להחליף את מערכת הרפואה, בגדול. הרופאים הם סך הכל איזשהו סוג של פקידים שממלאים הוראות. הם לא באמת יודעים ומבינים בנפש האדם וברפואה, בתזונה, כל הדברים האלה. לדעתי זה מערכת של חכמי חלם שיושבים ונותנים לציבור איזשהו סוג של תחושת ביטחון. בו בזמן שדופקים אותו בשביל שימשיך להיות חולה. תרופות ועניינים, חוסר בתזונה. מצב גרוע. הגדול. באיזה נושא היית הכי רוצה שהממשלה הבאה תטפל? מורכב, אין לי הרבה אמון במה שאתה קורא לממשלה. נניח ותהיה ממשלה שניתן להאמין בה, הייתי רוצה שישחררו, אני גם חושב שכל המערך של הביטחון זה איזשהו סוג של אשליה בחירתית, והערבים ביחד עם החבר'ה שלנו הם עובדים ביחד בשביל לגרום לנו לתחושת חוסר ביטחון כדי שנבחר בהם, ניתן להם את הביטחון. הראיה לכך היא קודם כל זה שאין לך אף אחד שנשאר בתפקיד, כל אחד שנכנס לתפקיד, הדבר הראשון והאחרון שהוא עושה זה לנסות לשמר את התפקיד שלו, לא שום דבר אחר. כל המערכת הזאת רקובה מהיסוד. כשאתה שואל את השאלה הזאת, אז אין לי משהו הממשלה הבאה לעשות, כי הם לא יודעים לעשות כלום. בגדול. כן. באיזה תחום לדעתך נמצא הכי פחות על סדר יומה של המדינה? רווחת הציבור, מן הסתם. מן הסתם. זאת הבעיה הגדולה של כולם. זה אחד הסיבות לטובה, זה אומר שהם, נקרא לזה, מאז יצא מתוק. ברגע שהשחיתות עולה על גדותיה וכולם רואים אותה, גם האנשים הרדומים ביותר יכולים להגיד די. שכאן אני מודה על השחיתות הגדולה שהיא מראה לנו אותה. בגדול. טוב. שתי מדינות לשני עמים או מדינה אחת דו-לאומית? היינו, העיקר שהסתדרו ביחד. אני חושב אין בעיה של תקשורת בין ערבים ויהודים, לא שאין בעיה, יש בעיה של תקשורת. אין בעיה של שנאה גדולה, יש בעיה של פחד. ויש בעיה של מי שמלבה את הפחד הזה כדי ליצור הפרדה וליצור תחושה שהשני שונא. דונלד טראמפ, טוב הורה לישראל. דונלד טראמפ זה אחד הקוריוזים היותר מעניינים שנכנסו למפה הפוליטית. אני חושב שיש לו פוטנציאל לכאן או לכאן. בגלל שהוא לא פוליטיקאי מאוד מאוד מקובע בדרך הפוליטית הכבדה, האפלה, הרגילה, רואים שהוא ילד מורד, הוא יכול ללכת לכאן ולכאן. יכולים לקחת אותו לכיוון השחיתות ויכולים לקחת אותו לכיוון העם. אני חושב שזה מתבטא גם וגם איפשהו. בגלל זה אף אחד לא יודע איך לאכול אותו. ככל שניתן לו יותר כוח ויותר אהבה, ככה הוא יהיה לטובתנו יותר. הוא לא ביבי. קו הרכבת החדש לירושלים, אתה חושב שנזכה לראות אותו פועל בזמן הקרוב? ממש לא מעניין אותי אם נזכה או לא נזכה. אתה מעדיף את הדינים הזולים לחו"ל או שאין כמו חופשה בישראל? לחו"ל, לחו"ל. בארץ לא שווה ללכת לבתי מלון, למלון, זולות, פסטיבלים, אוהלים, הרבה יותר כיף, הרבה יותר מפנק. זה לא שאין בתי מלון ברמה, אבל השירות שלהם לא משהו, הם מאוד מאוד קשה להם עם החוסר בכסף וכל דבר מאוד מצומצם, זה המיסוי והכל, וזה לא נעים פשוט ללכת לחופשה כשהמלון חונק עליך בוא תקנה אצלי יותר ויותר ותשלם מקסימום, תקבל מינימום. בחו"ל זה לא ככה. זהו. אם הייתה לך שליטה על תקציב המדינה, לאן היית מפנה את התקציב הגבוה ביותר? אותה שאלה בסגנון אחר, יפה. הייתי מקציב חינוך, קודם כל. רפואה שקוראים לה היום אלטרנטיבית, אבל היא בעצם צריכה לבוא לקדמת הבמה, כי יש שם הבנה של רוח, נפש.
אהבה למטופלים מן הסתם, הורדת המיסוי, דיור, רווחת הציבור בגדול. שאלת את השאלה, רווחת הציבור, צריך כל כך הרבה, אי אפשר לעצור רק בזה, רק בזה. הביטחון הוא חרטה. ברגע שיחברו ערבים ויהודים ביחד ויגידו לכם, רוצים לחיות בשלום, כולם יגידו כן. זהו. אחלה. תודה רבה.